אהלן, בוקר טוב, אני כרגע בנס ציונה, בבית של איתי לוי. אני מצלם פה את איך מרעטים הכל, וזה הבית החדש שלו הולך להיות, זה מגניב. בעצם האוסין הולכת לדאוג לו לכל הרהיטים ולהכל, והכל יהיה מוכן כבר, אז הוא נכנס לבית כמו שצריך. אז יאללה. חן. אהלן, בוקר טוב, צהריים טובים. אני פה מצלם לכם בעצם מרעטים את כל הבית, יוצא ממש מגניב. אני שמתי הייפרלפסים, מטיילפסים ב-360 והכל, מצלם קלוזאפים. אני לא אראה תמיד את הבית כי זה עדיין הבית של איתי לוי והוא רק עובר לפה, אבל בית סופר מגניב, להתחדש. יאללה, עוד מעט נסיים ואני אעוף הביתה. יום שישי היום. אהלן, ערב זך, טוב, כבר ערב, שש, משהו כזה, אבא של דשה אצלנו. אנחנו עכשיו רואים בלוגים עם מיה. היה כיף, היה מגניב, ולא צילמתי כזה הרבה עם הגופרו, ולא רק עם הטלפון בקטנה, לבלוג, כי המצלמות שלי כולם עסוקות בטיימלפסים, הייפרלפסים, הגופרו הייתה עסוקה ב-360, היא הייתה מתוחה לאמצע החדר, ותופסת 360, טיימלפס 360 של הסלון שהוא בגובה קומתיים. קיצור, יצא בטח אדיר. זה סרטון שעוד אני אשלים ביום ראשון או שני כמה השלמות קטנות, וזהו. ואז אני בעצם יערוך אותו בשבוע הבא, ויצא מגניב. אז יאללה, בוא נשחק קצת עם מיה, עם נתן, ונתחיל את הסופש. אדוני אלינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נרות של שבת קודש. אמן.